טוב, החגים מגיעים ומתחילים להרגיש את הלחץ באוויר, פקקים בדרך לדודים, בישולים, להעמיד צירים. נראה לי שבשביל להוריד את מפלס הלחץ, כדאי שהם ילמדו מהכי טובים שיש. במקרה יש לי פה אחד טוב ביותר, אליעזר, השף של מחנה יהודה. אתן לך אתגר להכין מנה מגז המצרכים הבסיסיים של הטט. אתה תצליח לעמוד במשימה הזאת? אני חושב שכן. כן? את המנה הזאת ועוד גוון מנות אחרות תוכלו לאכול בכל רחבי הארץ. מנה מהמטבח הערבי, מאוד מאוד קלאסי וטעימה, אשר כל אחד יכול לעשות בביתו, בקלי קלות. אז מה היה לנו פה? עגבניות, קמח, קריים של עוף, בצל ומעט חינה. כל זה בשביל להכין, צח עינו. מנה מהמטבח הערבי, מאוד קלאסית, אשר כל אחד יכול לעשות בביתו, בקלי קלות. תקפצו למסעדות ולברים שמשתתפים בספיישל הטט ותיהנו בעצם מחוויה כפולה. גם לאכול מנה מעולה וגם תרום למי שצריך ארוחה מעולה. תבואו, תיהנו ותפרגנו. אתם מוזמנים.